כמובן. עכשיו, למה יהודית, שכתבה את השיר, שהלחינה את המילים שלך, לא שרה את זה בעצמה? למה היא בעצם מסרה את זה לנורית גלרון? יהודית כתבה את מוזיקה לסרט של מיכל בת אדם, והסרט נגנז מכל מיני סיבות, ונשארה המוזיקה. ונורית שהייתה בת כיתה שלי מהתיכון, כן, לגמרי, אנחנו מכיתה ט' ביחד, עד היום אנחנו חברים, התקשרה ואמרה שהיא עובדת על תקליט חדש, ותשמח אם נכתוב לה שיר. שאלתי את יהודית, אני מאוד אהבתי את המנגינה המסוימת, המנגינה הזאת הייתה נעימת האהבה של הסרט של מיכל בת אדם. ואיתה מאור על העיבוד והקולות, ילדות נשכחת. שביל בגן עצופיים, אבא כאן, אמא שם, כאן נשארתי, מה שהייתי פעם מזמן, מה שעכשיו ילדות נשכחת. הספר, מי נשאר, מי עבר, מי עודנו, מה שהיינו פעם מזמן, מה עוד מביא אותי תמיד אל אותה ילדות נשכחת. זוכר איך שהלכת דרך קבע לאורך הרחוב המתרוקן, דבר השתנה פה ושם, דוהה הצבע, אולי זה רק הלב שמזדקן. עוד שנה כבר למדנו זוכרת שהבטחת
ואין לי מושג מה עבר לי בראש שכתבתי, זה רק הלב שמזדקן. אני לא, מה זה היה צריך להיות? הייתי בן 28, הלב שמזדקן.